לכם שלעתיד, לילות יש עתיד גדול. היות ואני מכיר את מאיר ניצן לא מעט שנים, אני לא רוצה לגלות את גילו, אז אני לא אספר לכם כמה שנים אני מכיר אותו. בכל אופן, אם כנראה אני אגיד שאני שש שנים ממך. ואני בטוח שמאיר עושה כאן עבודה נהדרת, באמת נהדרת. אתה לא עוד יותר טוב כאשר התחלנו לעשות את התעשייה האווירית. עשו ממני הרבה פעמים צחוק בחיים. אף פעם לא עשו ממני יותר צחוק מאשר כאשר התחלנו בתעשייה האווירית. כשאנחנו התחלנו לבנות את התעשייה האווירית, קמה בבית שמש, לא רחוק מכאן, תעשייה של אופניים. והתעשייה של אופניים יהיו לה קשיים כאלה רבים. כמעט פשט הרגל. אמרו, מה? אנחנו לא יודעים לנסות אופניים. אתם תעשו כנפיים? השתגעתם? ואף אחד לא שבוע. זה פנטזיה שבארץ כזו קטנה יבנו מטוסים וכל מיני דברים אחרים. ואני מסתכל, זה היה לפני 50 שנה, 55 שנים. התעשייה הזו מפרנסת היום 60,000 איש. התעשייה הגדולה ביותר שיש לנו בארץ, המפותחת ביותר שיש בארץ. תגידו לי, בארץ כזו אפשר לא להיות אופטימיסט? כשאני משווה, מה התחלנו? לאן הגענו? גם היא לוד עצמה, היא לא ירצירה מהר, אל תתגאה, אל תתגאה ואני לא אתגאה, לוד היא כבר עוד 6,000 שנים. אחד הערים יש מגוון כזה של אוכלוסייה, של יהודים ושל ערבים, מוסלמים ונוצרים, עדות שונות בקרב היהודים. זה יכול להיות או כישלון או הישג אדיר. הישג אדיר. ואני חושב שאם באמת האוכלוסייה תפעל כאיש אחד, האימהות והאבות והילדים והדתות וברוח טובה ולבנות קהילה שוחרת שלום, מדברת אחד עם השנייה, תהיו כמופת למדינת ישראל. אני אומר כבר היום, אם יצרפו בלוד את מה שצריך לצרף. כלומר, את התעשייה האווירית עם העירייה, לפי דעתי התעשייה האווירית צריכה לתרום לעיר, ואני גם אדבר את הנושא. והדבר השני, בנו כאן סיטי, איך זה קרה? איירפורט, קודם כל בעברית, קודם כל זה נמל, עיר נמל, לא? או עיר עיר זי תעופה, בשביל מה שלוש פעמים. כל זה צריך ללכת יחד. צריך להתחיל לפי דעתי קודם כל משיקום השכונות, שכונה ליד הרכבת, שזה הדבר לפי דעתי הבוער ביותר שישנו, ואני בטוח שמאיר יעשה את זה בצורה יוצאת נכון. יש לכם כאן מנהיג טבעי, הוא מנהל מעולה ואדם מנוסה. הוא בא הנה להרים, הוא מה שעשה מראשון לציון, אי אפשר להכיר אותה. ומה שקשר לכאן בצבא. אבל כן, אני חושב שאתם עולים עכשיו למסלול המראה של מטוס שימריא לגבהים של לוט. תמיד מלוד ממריאים לחוץ לארץ, הפעם תמריאו מלוד לעיר עצמה, תעשו מן העיר העומדת על הגובה, עיר של אנשים שונים. עזר, אתה אמרת שיש בעיה של מוגבלים, זה לא נכון, אתה יודע, כולנו מוגבלים, אתה מכיר אדם שלא מוגבל, רק המוגבלים מכירים, אז הם משתדלים להתגבר על זה, אז הם יותר טובים אחרים. כולנו צריכים להתגבר על המוגבלויות שלנו ולהיות אנשים יוצאים מן הכלל וטובים. אני מברך אותך מאיר, אני יודע שאתה קיבלת את המשימה הזו בהתלהבות, לא כמי שכבר רושד, ואתה נכנס להתלהבות, קבלו גם אותו, הוא באמת יעשה את המלאכה. אני מאחל לעוד שלא רק ימריאו ממנה, אלא שגם היא עצמה תמרים עצמה לגובה שהיא יכולה וצריכה להגיע. תודה מקרב.
תודה לכבוד הנשיא על דבריו המעודדים.